היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. רציתי להראות לכם בנייה חדשה באקריל שנראית כמו בנייה בג'ל, עדינה ודקה. ובאמת זה לא נראה, כי אחת הסטיגמות אצל הלקוחות לפחות שהן לא רוצות באקריל כי זה עבה וזה גס וזה לא נראה טבעי. אז הנה הוכחה שכן אפשר לעשות בנייה באקריל במראה טבעי. אז יאללה, בואו נעבור לסרטון. כמה את מצלמת? חייכי יופי. מה? חייכי יופי. אבל סיימתי לדבר, מה את מצלמת? הגיע הזמן שמישהו יפסיק לך את הדיבור. את לא נורמלית, הם היו יודעים מה אני עוברת פה בגלל איך. תפסיקי לצלם, זהו, די. את בטוחה? כן. חלי, תרקדי להם. חלי, את יודעת שבכנס הם ביקשו שתשאירי ואני מבקשת שזה לא יהיה? מה זה? אמרתי לך לרשום אותי לכוכב נולד. לא, לא, אני לא מתעלה לכבד. יש לי עוד אמא לשיניים? בואי נראה. מה את מקרבת את המעט, פגעת? תזגלי רגע. בואי נראה. לא יודעת איזה שפתיים כפופות יש לי. בחיים שלי לא ראיתי כזה דבר. כל עודם שאני שמה, כל השיניים מלוכלכות. זה, את יודעת. את מי אני שואלת? יש לך פה גדול. אני תמיד מלמדת שלבנות ציפורניים עם מכונה זה לא נכון. בונים ציפורניים אך ורק עם מכחול. זה הדרך שצריך לעבוד. בלבלי אותו, תעשי לו חשבון. בלבלי אותו, עד שלא יוכל לישון. בלבלי אותו, כמו שבלבלת אותי. בלבלי אותו, בלבלי. בנות, אז טוב, באמת המטרה של הסרטון, כמו שאמרתי, להראות לכם בניית ציפורניים באקריל, וכמה שאקריל נשמע מאוד גס ועבה, ואני יודעת מה הסטיגמות על אקריל גם כן, כי יש הרבה לקוחות שמגיעות ורוצות לעשות בניית ציפורניים בג'ל, כי זה יותר עדין ונראה יותר טבעי. אז באמת אני רוצה להראות לכם איך אני עושה בניית ציפורניים באקריל, וכשאני אסיים איתה, זה בכלל גם לא ייראה בניית ציפורניים. זאת אומרת, זה ייראה ממש הציפורניים הטבעית. אז כמובן שאת ההתחלה של העבודה אני אף פעם לא מראה. שייפתי ציפורן טבעית, הדבקתי טיפסים, שייפתי לאפס ואני מתחילה. מי שעוקבת אחריי בערוץ יודעת שאני עובדת בשיטה המשולבת ואני מתחילה תמיד עם דבק. אני במקרה הזה, מכיוון שאני הולכת לשים לה לק ג'ל במראה טבעי, אני לא טובלת יותר מפעמיים, רק פעם אחת, וגם הדבק הוא חדש, וכשהדבק חדש אז הוא סופח הרבה מאוד דווקא אליו, שטבילה פעם אחת נראית כמו טבילה וחצי, בין טבילה וחצי לשניים. לאחר מכן אני אקח את המכחול ואני אחזק את העבודה עם שני כדורים, ובזה סיימתי. אז אני אחזור אליכם אחרי הטבילה השנייה. אני עושה את זה מהר. כן, התחרטתי בנות, אני במלא עובדת מהר. העניין הוא שאני תמיד מקצרת בגלל שאני לא רוצה שהסרטון יהיה מאוד ארוך ביוטיוב כשאתן צופות. אבל לא נורא, אני עובדת מהר, אז מקסימום אני אקטע את זה. אז זו שכבה ראשונה. אני מאבקת את הידיים של הלקוחה, מוציאה את כל העודפים של ההפקה שלא נצמדה לדבק, ואני מתחילה פעם שנייה. אפשר לראות את הציפורן בפרופיל, היא לא עבה, אבל היא קיבלה כבר את האקריל עליה, ועדיין היא לא נראית כמו ציפורן בנויה, היא נראית ציפורן טבעית, יפה, אני עוד לא שייפתי והצפתי אותה. כמו שאתן רואות, הציפורן הזאת טיפה קצרה, הזאת יותר ארוכה. אני לא מבזבזת זמן, כי בכל מקרה תמיד אחרי חומר משייפים.
אז אני משייפת פחות או יותר עיצוב שהלקוחה רוצה, ורק בסוף אני באמת מכתבת את, יותר את הציפורן. אז זו פעם שנייה, ואני אחזור לכם עם המכחול. תת מעט יסגרי, אלא אני עובדת מהר. כן, הנה, אני כבר עושה כדור. זה יפה פתאום לראות יד שהייתה בלי ציפורניים, פתאום היד נראית מטופחת ויפה, איזה כיף זה. טוב, עכשיו אני לוקחת את הנוזל, אז אני מתחילה, פה אני אשים כדור אחד כזוזרת, זהו, ככה זה נראה, וזה עוד לפני שיוף. פה אני אשים שני כדורים. והכדור הבא יהיה עליו ומעליו. הציפורן הזו יותר קטנה. עליו ומעליו. עכשיו ציפורניים קטנות, בדרך כלל לוקחת כדור אחד גדול. אבל בשביל הסרטון, ככה להראות לכם, אז אני מחלקת. והאגודל במרכז. מחליקה, מזיזה, מזיזה, מחליקה, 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 והכדור הבא עליו ומעליו. מזיזה, מחליקה, מזיזה, מחליקה, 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 כל הזמן מחליקה. זהו, היד הזאת הולכת לייבוש, את יכולה לשים אותה פה, ואני ממשיכה, ואני אחזור אליכם עם השיופים לאחר מכן. טוב, אני מראה לבנות, כן. טוב, בנות, ככה ציפורניים נראות אחרי הנחת החומר. נתתי ללקוחה קצת שהחומר ינוח, יתקשה, ורק עכשיו אני משייפת, ככה בין 4-5 דקות. אבל תסתכלו, זה אחרי הנחת חומר. אם נקודת המוצא שלכם היא ככה, השיופים לוקחים בדיוק 5-10 דקות גג. אתם לא מתעכבות, אתם לא יושבות שעתיים לעשות. זו נקודת המוצא, להניח את החומר כמו שצריך. אז בואו נתחיל. כמו שאתן, מי שעוקבת אחריי יודעת, אני מתחילה עם ראש קטן, והמטרה היא להפריד את האקריל מהאור. סיימתי עם הראש הקטן, ואני מתחילה עם הראש קרחת. אני משייפת. וגם מקצרת עוד טיפה. ומדקקת. עכשיו בואו נסתכל רגע על הציפורן בפרופיל, תסתכלו. זה מראה של בנייה באקריל, תסתכלו, וזה בלי פצירה. בלי שעכשיו אני הולכת לשייף ולעצב ולתת לזה צורה. זו בנייה באקריל. עכשיו, למה היא גם לא איבדתי את זה יותר מדי? כי הלקוחה, אני הולכת לעשות לה לק ג'ל במראה טבעי. אז אין צורך עוד 4 שכבות של לק ג'ל, גם ככה זה מאבד ציפורן. אז אין צורך להמיס עכשיו על הציפורן עוד חומר. והחומר הזה הוא בהחלט מספיק.
הנה ציפורן שנייה, אותו דבר, אותו מראה. וככה אני עושה את כולן. תורידי. טוב, אני מתחילה בפצירה עדינה או משומשת לעצב את הציפורן, וכמו שאתן רואות איך היא נראית. מה שאני רוצה להגיע בעבודה הזאת זה למראה טבעי, ממש מראה טבעי. אז גם העיצוב חייב להיות בהתאם. לוקחת את המגגטו ובודקת עם האגודל שזה חלק. תראו את הציפורן, תסתכלו, זה בנייה בג'ל, זה לא עבה ולא דק מדי, וזה הולך לקבל עוד 4 שכבות של ג'ל, והיא תהיה חזקה בדיוק במידה הנכונה. לא צריכה לסובב. תסתכלו אחרי שאני מחליקה. בנות, זו בנייה בג'ל, אני סיימתי את העבודה, אין לה שום דבר על היד, גם לא לק שקוף, שום דבר. תסתכלו איך זה נראה, בואו נסתכל מפרופיל, תסתכלו את הידיים, אתן יכולות לראות, זו בנייה בג'ל, ולכן בנייה בג'ל יכולה להיות גם במראה טבעי, בדיוק כמו בנייה בג'ל, אני אומרת, לכן בנייה באקריל יכולה להיות גם במראה טבעי, בדיוק כמו בנייה בג'ל, שחושבים שבנייה בג'ל היא טבעית. אז זהו, מה שאני הולכת לעשות זה בייסיק, לק ג'ל מאוד עדין וטבעי, וטופ קוט מעל. אז רגע, חלי, זה בנייה בג'ל או באקריל? באקריל. שהדברים יהיו ברורים. הם ברורים. הם לא היו ברורים. תגידי לי, מה את מתערב? את מוכנה? יאללה, לכי. זה יאללה. למה? לא חפרת להם מספיק. די. זה כזה מעצבן, עברת, יש הרבה לקוחות שרוצות בג'ל בגלל שהן אומרות שהאקריל מאוד עבה וגס, ובאמת, באמת, הסרטון הזה יכול להראות שזה מה זה לא ככה. אפשר לעשות עבודה עדינה באקריל בדיוק כמו בג'ל. אז אני מחכה שהיא תוציא את היד הלקוחה המקסימה. הנה, את יכולה להוציא. להוריד? כן, זהו, תסתכלו. זה בנייה באקריל. את רואה, לא התבלבלתי, ענתי. לא, זה גם, לא לעניין, כל שנייה את מתקנת אותי. לא, זה רק את הדברים מבורים. ענת, לא ביקשתי תגובה. שקט, תהי לי סיים סרטון. שקט. זה, את אוהבת שהדברים ברורים. שקט. שקט. חופרת. את חופרת. חפי. זהו, תראי לי, איזה כיף להתענג, הנה בנות, בנייה באקריל. וזהו, מקווה מאוד שנהנתן, ואם הייתה כאן איזושהי סטיגמה, אז שברתי וניפצתי אותה. בואו נראה רגע רק בפרופיל, שנייה, תסתכלו, בפרופיל. אין אובי ואין שום דבר. זהו, תודה שצפיתן ונתראה בסרטונים הבאים.